ערב טוב, אני מקווה שהדף נמצא לפניכם, אנחנו ניכנס אליו בעוד רגע. אז לפני שנתחיל, בעזרת השם, אנחנו מתפללים לרפואתם השלמה של ניסים בן מזל ושל יצחק בן רמילה, ולהצלחתם של כל משפחת יעקבי ולבריאותם השלמה. של שלמה בן הנדל ובלה בת אלזה, בעזרת השם שיהיה בשורות טובות ובריאות טובה לכולם. אנחנו לפני שבועיים, אם אני לא טועה, הזכרנו את המדרש במסכת עבודה זרה. המדרש במסכת עבודה זרה מזכיר את קיום העולם לששת אלפים השנים. וככה כתוב במדרש, אני רגע אחד מסדר את זה פה אצלי, כתוב בו במדרש, במקור הראשון זה מופיע לפניכם, תנא דבי אליהו, 6,000 שנה הווי העולם, ואנחנו, אם אתם זוכרים, דיברנו לפני שבועיים בפרשת נוח, על החלק הראשון, על 2,000 תוהו, בסדר? והסברנו וניסינו ככה לפתוח אולי איזה צוהר למילה תוהו, לא בתור איזה בלגן גדול, אלא דווקא בתור איזה חיפוש ותהייה, שאלה 2,000 הראשונים, של העולם שהולך להתקיים 6,000 שנה. היום אני רוצה ברשותכם להתרכז ב-2,000 השנים האמצעיים. אז אני אמשיך רגע ויקרא בגמרא. הגמרא אומרת 2,000 תוהו, 2,000 תורה, ו-2,000 ימות המשיח. ה-2,000 האחרונות הם ימות המשיח בעזרת השם שאנחנו מחכים לו בכל יום. הגמרא שם שואלת, מתי מתחילים אותם 2,000 של תורה? אותם 2,000 שנות תורה. לכאורה זאת שאלה די מוזרה, כי ברור ששנות התורה מתחילות בעולם כאשר עם ישראל מקבל את התורה. אבל בדיוק את הדבר הבא מבררת הגמרא ודוחה את האפשרות הזאת. אני קורא בפנים בגמרא, שואלת הגמרא 2,000 תורה מאימת, ממתי מתחילים 2,000 שנות התורה? הנה אימה ממתן תורה. אם תאמר לי ששנות התורה הכוונה היא למתן תורה, למתי שעם ישראל היה במעמד הר סיני וקיבל את התורה, הגמרא שואלת, הדהשת ליקה כולהי. אתה לא תגיע לפי החשבונות שזה בשנות ה-2000, זה הרבה אחרי, זה באמצע האלף השלישי. דכי מעיינת בהו, כאשר תעיין במספרים, והגמרא שם במסכת עבודה זרה עושה שם את כל החשבון, אנחנו נחסוך את זה מאיתנו בערב הזה, דכי מעיינת בהו, כאשר תעיין בהם, תרי אלפי פרייטי דהי אלפה הוא דהווי. זה ממש יוצא באמצע האלף השלישי, לפי הספירה של חז"ל, המעמד הר סיני הוא ב-2448 לבריאת העולם, ואתה הרי אומר שכבר בתחילת האלף השלישי מתחילות להם 2,000 שנות תורה. אז מתי באמת מתחילות 2,000 שנות תורה? אלא, עונה הגמרא, תשובה נפלאה, אלא אצל אברהם אבינו, הרבה שנים לפני, כמעט 500 שנה לפני מעמד הר סיני. איפה? מבעת הנפש אשר עשו בחרן. פרשת השבוע שעבר לפרשת לך לך, כשהתחלנו להכיר את אברהם ושרה, אז כתוב שם, ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחי ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, ויצאו ללכת ארץ הכנען ומשם הם ממשיכים. זה 2,000 שנות תורה. שם זה מתחיל. המדרש שלא מופיע פה אצלנו במקורות היום, שואל שאלה יפהפייה, הוא אומר, מה זה לעשות נפשות? זה מושג ישראלי שהיום אנחנו משתמשים בו, אבל באמת, ואת הנפש אשר עשו בחרן, מה פירוש לעשות נפשות? ועוד רגע ננסה להגדיר מה זה נקרא לעשות בעברית. אבל המדרש שואל שאלה פשוטה, זבוב אני לא יודע לעשות. אז נפש? נפש אני יודע לעשות? מה זה ואת הנפש אשר עשו בחרן? ורשי במקום מסביר לנו בשם חז"ל, אלא אברהם מגייר את האנשים, ושרה מגיירת את הנשים. ואם אנחנו רוצים לראות את נקרא לזה את הטכניקה במרכאות, החינוכית, את המתודה החינוכית של אברהם ושרה, אז הרמב״ם קצת נותן לנו יותר רקע. גם את הרמב״ם הזה הבאנו לפני כשבוע ודיברנו על מקום אחר, על נקודה אחרת, והיום אני ארצה להדגיש נקודה אחרת ברמב״ם הנפלא הזה. ומספר לנו הרמב״ם מה קרה כשאברהם אבינו התחיל לשוטט בדעתו, ולבדוק איפה המנהיג של הבירה, ואחרי בין 40 שנה, אם אתם זוכרים, הוא הכיר את בוראו, דיברנו על זה הרבה מאוד שבוע שעבר, אבל תראו את המתודה החינוכית. והיה מהלך וקורא ומקבץ העם, מעיר לעיר במקור השני, ומממלכה לממלכה, עד שהגיע לארץ כנען, והוא קורא, ההתהלכות הזאת גם שדיברנו עליה שבוע שעבר של אברהם אבינו, הוא
בתנועה מתמדת, הכיוון הוא ארץ ישראל, אבל הוא לא מחכה עד שהוא יגיע לארץ כדי שהוא יפתח את הבית ספר. תוך כדי הליכה הוא מקבץ עוד מישהו ועוד מישהו, והוא ברגע שהוא מקבל את ההכרה בבורא העולם, הוא מתחיל לפזר את הבשורה בכל עבר, והוא קורא שנאמר ויקרא שם בשם השם אל עולם, וכיוון שהיו העם מתקבצים אליו ושואלים לו על דבריו, היה מודיע, ופה הערה מופלאה של הרמב״ם, איזה הערה חינוכית, היה מודיע לכל אחד ואחד כפי דעתו, עד שיחזירהו לדרך האמת. אם היה לנו זמן, היינו עכשיו מתעסקים רק בשורה הזאת של הרמב״ם, אולי אחד היסודות הגדולים של החינוך, איך להודיע לכל אחד כפי דעתו. איך מחנך גדול לא חושב על דעת המחנך, אלא הוא באמת באמת נכנס עכשיו לדעת תלמיד. ואז בעצם יוצא שאברהם אבינו עם כל אחד דיבר בצורה שהכי מתאימה לאותו תלמיד. לא באיזה שיטתיות אחת גנרית לכולם, אלא כל אחד מקבל את תשומת הלב שהוא צריך לקבל. אנחנו ככה במוצאי היורצייט של רב שלמה קרליבך, הדברים נכונים על, על, על אותו איש נפלא, שבאמת כל אחד היה עולם ומולאו, וככה היה מודיע לכל אחד ואחד כפי דעתו, עד שיחזירהו לדרך האמת, עד, וזה פרט שאנחנו לא שמים לב, תראו מה זה ואת הנפש אשר עשו בחרן. לא יודע, אני מדמיין לעצמי את אברהם ושרה מגיעים לארץ ישראל, תמיד דמיינתי ככה שהם מגיעים עם כל הפקלח, עם לוט, לצערנו בלי ילדים, כמובן, כמו שאנחנו יודעים, ומן הסתם קצת עבדים, קצת שפחות, כמו באותה תקופה, אבל תראו את הרמב״ם. הרמב״ם מתאר את הכניסה של אברהם ושרה לארץ ישראל, דיברו על זה בכל המהדורות הכי מרכזיות, ואני אגיד לכם למה. כי מבחינה כמותית מדובר פה על אלפים, תסתכלו, עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות, עשרות אלפים. וככה אברהם נכנס לארץ ישראל עם עשרות אלפי תלמידים, והם אנשי בית אברהם. ושתל בליבם העיקר הגדול הזה, מי שישים לב ברמב״ם, הרמב״ם כל הזמן משלב בין הדעת לבין הלב, כל הזמן. היה מודיע בכל אחד ואחד כפי דעתו, ושתל בליבו. חינוך זאת לא אינפורמציה. חינוך זה יכולת דרך הדעת להסביר בצורה לוגית, לא דוגמטית, בצורה אמיתית, אבל שזה יהיה שתול, שתול בלב, חזק חזק, ושתל בליבם העיקר הגדול הזה, ועוד רגע נראה מהו העיקר הגדול הזה. בפשט זה שיש בורא לעולם. לעניות דעתי, יש פה עוד עיקר שאברהם אבינו רוצה ללמד. וחיבר בו ספרים, והודיעו ליצחק בנו. וישב יצחק, מלמד ומזהיר. ויצחק הודיע ליעקב, ומינהו ללמד. וישב מלמד ומחזיק כל הנלווים אליו. ויעקב אבינו לימד בניו כולם. אתם יודעים מה זה העיקר הגדול? לא רק הכרת הבורא. העיקר הגדול הוא שצריך ללמד. העיקר הגדול הוא שצריך להקים בתי ספר. העיקר הגדול הוא שצריך לעשות נפשות. ועוד רגע נדגיש מה זה לעשות. אבל זה את הנפש אשר עשו בחרן. ועבדי לוי, תראו את הרמב״ם, איך הוא ככה מסביר לנו מה זה עם ישראל. ומינה הוא ראש והושיבו בישיבה. שמעתם על הראש ישיבה הראשון? לוי היה ראש ישיבה. ממש מילה במילה של הרמב״ם. ומינה הוא ראש והושיבו בישיבה ללמד דרך השם, ולשמור מצוות אברהם, וציווה הממונה. אתם קולטים שהעם הזה נולד, כאשר האבן היסוד, העיקר הגדול הוא שלא ייפסק בית ספר לעולם. אני אומר את זה כאבא שסוף סוף, אחרי כל כך הרבה שבועות, הילדים הקטנים חזרו ללמוד. סוף סוף, שלא ייפסק בית ספר לעולם. אז הנה, יש בית ספר כל הזמן, טוב? ממונה אחר ממונה, כדי שלא תשכח הלימוד. והיה הדבר הולך ומתגבר. על מה הדבר? מה הנושא של הרמב״ם פה? לא רק העניין. הנושא פה זה להקים ישיבה, זה להקים בית ספר, זה להקים מערכת חינוך. ובלנבים עליהם ונעשית בעולם אומה, שהיא יודעת את השם. זה ואת הנפש אשר עשו בחרן. ופה, אומרת הגמרא, פה אנחנו מתחילים 2,000 שנות תורה. נפלא. לא במתן תורה,
מתן תורה זה כבר 500 שנה אחרי שהמערכת המופלאה הזאת שנקראת חינוך התחילה אצל אבינו אברהם ואימנו שרה. אבל עכשיו אני רוצה רגע אחד להבין מה זה לעשות ואת הנפש אשר עשו בחרן. אני חושב שזה אולי הסוד הכי גדול של אברהם אבינו, ודרכו אני ארצה היום להיכנס, כל זה הקדמה, כי דרך זה אני ארצה להיכנס לסיפור של סדום, שנמצא אצלנו בפרשת וירא, על זה אני בעיקר רוצה להתרכז היום. רש"י מסביר מה זה לעשות, כבר אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר, יהי רקיע בתוך המים ויהי מבדיל בין מים למים, ישר התורה אומרת, ויעש אלוהים את הרקיע. אנחנו מכירים ודיברנו על זה הרבה, שיש כמה מושגים שהם נראים אותו דבר, אבל ודאי שהם לא אותו דבר. אינו דומה בריאה ליצירה, ויצירה לעשייה. מה זה ויעס אלוהים את הרקיע? תקשיבו הגדרה של רש"י בבראשית ביום השני לבריאת העולם. ויעס אלוהים את הרקיע, תקנו על עומדו, והיא עשייתו. הגדרה מדהימה. מה זה לעשות? לעשות זה לתקן. בואו נדייק יותר, לתקן על עומדו. כלומר, פשוט צריך לשים את המקום, את הדבר, סליחה, במקום שלו. זה איזה סוג של לסדר דברים, זה נקרא לתקן. לתקן זה בעצם להחזיר את המקום, את הדבר למקום שבו הוא היה אמור להיות. אבל עכשיו תראו את הדוגמה. כמו ועשתה את ציפורניה. תרשו לי רגע לפתוח סוגריים חשובות. איפה כתוב ועשתה את ציפורניה? ועשתה את ציפורניה, מדובר על אשת יפה תואר בפרשת כי תצא. אנחנו נראה את זה עוד הרבה זמן בספר דברים. פרשה קשה מאוד. אדם יוצא למלחמה ורואה אשת יפה תואר, והוא לוקח אותה לביתו, ירח ימים, ושם היא צריכה לעשות את ציפורניה. עכשיו, לעשות ציפורניים, אני חושב שגם היום, אני לא כל כך מבין בלעשות ציפורניים, תקנו אותי אם אני טועה, אבל נראה לי שלעשות ציפורניים, הכוונה היא לסדר את הציפורניים יפה. לסדר, לגזור אותם כמו שצריך, לשים תלק במקום, אני אעצור פה כי באמת אני לא מבין יותר מדי פרטים בסיפור הזה, אבל זה נקרא ועשתה את ציפורניה, לתקן. אומר רש"י, ויעש אלוהים את הרקיע כמו ועשתה את ציפורניה. ליפות, לעשות את זה מסודר כמו שצריך. מה שמעניין הוא, ואת זה הסוגריים שרציתי להגיד, זה שאם תסתכלו ותפתחו את רש"י בפרשת כי תצא, ותסתכלו מה רש"י מסביר ועשתה את ציפורניה, רש"י מסביר בדיוק הפוך. רש"י מסביר מה זה ועשתה את ציפורניה, שתגדל אותם כדי שתתנבל, ככה אומר רש"י, שכדי שהיא לא תראה יפה. מדהים. רש"י בבראשית מביא את ועשתה את ציפורניה כדוגמה לתיקון, אבל כשהוא מגיע לפרשת כי תצא, הוא בכלל מסביר משהו מקולקל. ואולי, אולי, אולי זאת הנקודה. אולי נקודה שלתקן, כלומר לעשות, כלומר לעשות נפשות, זה בעצם בעיקר, בעיקר לבוא לבן אדם ולהגיד לו, תקשיב, נכון שיש פה קלקול. אבל זה בר תיקון. נכון שיש פה דבר עכשיו שכשאתה מגדל אותו לא נכון, אז הוא נראה בניבולו. אבל אם רק קצת תסדר אותו, דווקא זה שגידלת את הציפורן, זה יהיה הדבר הכי יפה בעולם. אולי לעשות נפשות, זה לא הכוונה להפוך אותך. אתה רע? ועכשיו בוא אני קצת יהפוך אותך לגמרי. לא, אני פשוט קולט אצלך מלא אי סדר. ואני רק רוצה לעזור לך לתקן, כלומר, לא לשנות אותך בכלל. פשוט לשים את הדברים במקום. הכל כבר נמצא. עם טיפה לבלגן. אתם מבינים שזו תפיסה אחרת של חינוך? הזכרתי הרגע את רב שלוימר. רב שלוימר היה אומר תמיד, אני אומר את זה ככה, לא חשבתי להיכנס לזה, אבל כזה הברקה חשובה, כתוב אצל אהרון הכהן במנורה, כשאהרון הדליק את המנורה, כתוב, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה. שאהרון הדליק בדיוק כמו שהשם ציווה אותו. וחזל שם מלמדים, ויעש כן אהרון מלמד שלא שינה.
כלומר, הוא עשה בדיוק, בדיוק, בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. רב שלוימה לוקח את זה למקום אחר. כן, אהרון הכהן, שהיה אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, אתם יודעים מה הייתה השיטה שלו? לא באתי לשנות אותך. מלמד שלא שינה. אתה נפלא. אתה מתוק. אבל אני חוטא. אי סדר. בוא נעשה. בוא נעשה נפשות. בוא נתקן. אולי גם זה תיקון עולם. אולי תיקון עולם זה אמון בעולם שאולי יש בו הרבה אי סדר, אבל הוא טוב ורק צריך לחנך אותו לטוב. כלומר, לסדר את הדברים במקום. אני אומר את כל זה כהקדמה למי זה אברהם אבינו. אברהם אבינו מתחיל את 2000 שנות התורה. אברהם אבינו ושרה אמנו עושים נפשות. עשרות אלפים, כמו שתיאר לנו הרמב״ם. אבל הכמות יכולה להטעות אותנו. כל אחד ואחד כפי דעתו. ובכל אחד הוא שוטל בליבו. ולעשות, כמו שאמרנו, זה לתקן. כלומר, לסדר קצת את האי סדר. אחרי ההקדמה הזאת, שאנחנו קצת ככה עם איזו היכרות נוספת אצל אברהם, אני רוצה להיכנס לפרשה באמת מרתקת, אבל מוזרה כאחד, של הדיאלוג הזה, של הדו-שיח שהיה בין אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, לפני הפיכת סדום שנמצא אצלנו בפרשה. אז מופיע לפניכם המקור הרביעי, מקור ארוך, אני ככה מביא הרבה פסוקים שם, אבל בואו נראה את מה שכתוב שם, ואני תוך כדי אשאל שאלות ברשותכם. אני רק מזכיר, תזכיר הפרקים הקודמים, מה שנקרא, אברהם אבינו יושב בפתח האוהל אחרי ברית המילה, שלושה אנשים ניצבים עליו, מבשרים לו את בשורת לידת יצחק, ומשם האנשים הולכים וממשיכים להפוך את סדום ועמורה, כי באמת, עוד שנייה נראה, הכצעקתה, הבאה אליי עשו קלה, זעקת סדום ועמורה כי רבה, המעשים שם הם שלא יעשו, ולכן צריך שמה ללכת ולהפוך את סדום. ועוד רגע אברהם ייכנס וידבר, כמו שאף אחד, אף אחד, אף אחד, לא העיז לדבר ככה עם הקדוש ברוך הוא. אבל בואו נראה. ויקומו משם האנשים, אני קורא במקור 4, וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם, והוא מלווה את אורחיו, ועכשיו פסוקים מרתקים. והשם אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה? מה, יש מצב שאני לא הולך לספר לאברהם מה שהולך לקרות? א', זה פסוק מדהים. מישהו יכול לומר לי עוד פסוק הזה בתורה, או בכל התנך, שלפני שהקדוש ברוך הוא מגלה לנביאיו מה שהוא רוצה להגיד, הוא שואל איזו שאלה רטורית כזאת, מה, יש מצב שאני לא מספר להם? זה הדבר ראשון באמת, פסוק שחייבים לברר. והשם אמר, כאילו הקדוש ברוך הוא שואל את עצמו שאלה רטורית, מה, אני לא אספר לאברהם, אני מחסה מאברהם את אשר אני עושה? אבל נגיד שאני לא מבין או כן מבין את השאלה הרטורית הזאת, מה זה קשור עכשיו למה שהולך לקרות? בואו תשימו לב. ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברחו בו כל גויי הארץ. וכיוון שהוא הולך להיות כזה גוי גדול ועצום, הולך להיות לו תפקיד מאוד דומיננטי בעולם, ולכן אני חייב לספר לו מה שהולך לקרות. יש לו אחריות כלפי העולם. יפה. כי ידעתיו, שימו לב, ובעקבות מה שלמדנו עד עכשיו, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. איזה ביטויים על אברהם אבינו. אני לא יכול לא לספר לו, א', הוא הולך להיות גוי גדול ועצום, ב', כל אברהם אבינו מהותו, הוא ושרה ביחד, מצווים את בניו ואת ביתו אחריו, כשכתוב פה אחריו, ישר קופץ לנו הרמב״ם, אחריו זה יצחק ויעקב ובני לוי, ומדור לדור שהישיבה לא תיפסק, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, למען אבי השם על אברהם את אשר דיבר עליו. אז יש פה פסוקים מאוד מחמיאים לאברהם אבינו, אני לא בהכרח מבין את הקשר שלהם לסיפור שעוד רגע הולך להיות, למרות שבפשט כנראה הכוונה היא, הולך לקרות פה משהו דרמטי בעולם, אני הולך להפוך פה עכשיו 5 ערים, סדום ועמורה, אדמה, צבועים, הולך להיות פה עכשיו מהפכה, לא יכול להיות שבן אדם שיש לו כזה תפקיד דומיננטי בעולם, לא ידע מה שאני הולך לעשות, ולכן אני הולך לספר לו. שוב, בפשט זה בסדר, אבל עדיין זה קצת גורם לנו להרים גבה, א', השאלה, כמו שאמרתי, השאלה הרטורית הזאת, וב', המשברך הנכון הזה לאברהם אבינו, אבל הייתי יכול להכניס את הפסוקים האלה כמעט בכל מקום שמדובר על אברהם אבינו. זאת הסיבה
שעכשיו הקדוש ברוך הוא הולך לדבר עם אברהם על סדום? אולי נבין שזה גם הספתח לכל מה שאברהם הולך לענות לקדוש ברוך הוא. ועכשיו בואו ניכנס. והסיפור הוא כל כך מוכר. ויאמר השם, וכנראה הוא מדבר עם אברהם, אחרי כל ההקדמה הזאת, זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי חבדה מאוד, הרדנה והריעה כצעקתה הבאה אליי עשו קלה ואם לא ידע, אני צריך לראות שם מה קורה, לברר, חז"ל מלמדים אותנו דרך ארץ, שהקדוש ברוך הוא יורד ומברר את הדברים ולא סתם פוסק כי בא לו לפסוק, ויפנו משם האנשים, והלכו סדומה, ואברהם עודנו עומד לפני השם, כשהוא שומע את הבשורת איוב הזאתי, שאני הולך להפוך את סדום ועמורה. ועכשיו, בואו ניכנס, אבל ניכנס ברצינות לפסוקים. כולנו יודעים שעכשיו אברהם התחיל להתווכח עם הקדוש ברוך הוא. כולנו יודעים שאברהם התחיל להגיד לו, אולי יש 50, אולי יש 40, אולי יש 30, אבל בואו נבין באמת באמת מה הטענות של אברהם כלפי הקדוש ברוך הוא. ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, האף תספה ולא תיסע למקום למען 50 צדיקים אשר בקרבה? עד כאן השאלה. ועוד רגע נראה שזה שתי שאלות שונות לגמרי. אבל עכשיו תראו את הדבר הבא. חלילה לך מעשות כדבר הזה, להמית צדיק עם רשע. חלילה לך. איזה משפטים. יש מישהו שדיבר ככה עם הקדוש ברוך הוא בעולם? חלילה לך, עוד רגע נראה רשי, אתם יודעים מה רשי יגיד אלא, חלילה לך, חולין הוא לך. אתה יוצר מציאות שהיא אנטי קודש למה שאתה עושה. איך אתה מסוגל לעשות דבר כזה? חלילה לך. חלילה לך להעמיד צדיק עם רשע, והיחד צדיק הרשע, חלילה לך, שופט כל הארץ לא יעשה משפט. תרשו לי לעצור פה ולבקש ללמוד את הדבר הכי פשוט שיש. לפעמים אנחנו נוטים להתבלבל ולערבב פה שתי טענות כטענה אחת, וזו טעות. אברהם אבינו טוען פה שתי טענות שונות לחלוטין. ואני ארצה היום להתרכז בכלל בטענה השנייה. כי הטענה הראשונה היא לא כזה חידוש של אברהם. היא מאוד הגיונית אפילו. החידוש של אברהם אבינו, זאת הטענה השנייה וכל מה שיבוא בעקבותיה. בואו נקרא שוב. ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע. שאלה ראשונה נקודה. ייתכן ריבונו של עולם, שיש כזה חוסר צדק שהצדיק צריך להיענש בגלל הרשע, הרי הוא צדיק. דרך אגב, עוד רגע נמשיך, אבל ברור לכולנו שהקדוש ברוך הוא על הטענה הזאת אומר לו, אתה צודק ב-100%, אני לא הולך להעניש צדיק עם רשע. עובדה, עובדה שמה? עובדה שהמלאכים הולכים להציל את לוט. לוט הרי הוא יושב בשער העיר, לוט הוא שופט, לוט מארח את האנשים. לא תו צדיק, בטח צדיק בסדום מה שנקרא. אז הטענה הראשונה של אברהם אבינו היא כל כך לוגית ופשוטה. באמת לא הגיוני להעניש את הצדיק בגלל הרשע. אבל זאת הטענה הראשונה. עכשיו תשמעו טענה אחרת לגמרי. טענה מספר 2 פונה אברהם, ופה אני רוצה לנסות להבין את ההיגיון, כי נשגבה ממני. אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, אתה יודע מה? אולי. אולי. עכשיו תשמעו מה הטענה. הטענה הראשונה הייתה, אם יש 50 צדיקים בתוך העיר, אז את מי אתה צריך להציל? את 50 הצדיקים שבתוך העיר, כי לא הגיוני שתהרוג את הצדיק ביחד עם הרשע, אבל זה לא מה שטוען פה אברהם. אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר, האף תספה ולא תיסע למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבה? אופה. פה זה כבר, אתה מנצל אותי עכשיו. פה אתה מבקש שאני אסלח לכל העיר, כלומר גם למנובלים ולרשעים הכי גדולים שיש, למה? בגלל שיש 50 צדיקים, ועוד רגע נראה רשי. רשי אומר לנו, זה לא 50, זה לא סתם מספרים. ואנחנו נראה את זה רגע, אבל אתם מבינים שיש פה טענה אחרת לגמרי? טענה הראשונה זה, אל תהרוג את הצדיק עם הרשע. טענה השנייה זה, בזכות הצדיק, תציל את כולם. עכשיו ברשותכם אני רוצה לקרוא את הפסוק הבא, ואני חושב שאפשר להבין אותו בפשט. תשימו לב לפסוק הבא. חלילה לך מעשות כדבר הזה להמית צדיק עם רשע. והיחד צדיק הרשע? אתם מסכימים איתי שזה חוזר חזרה לטענה הראשונה? טענה הראשונה הייתה, אתה לא יכול להרוג צדיק עם רשע. ואני אומר לך, זה יהיה חילול השם אם תעשה את זה.
חלילה לך מעשות כדבר הזה להעמיד צדיק עם רשע, והיחד צדיק הרשע. ועכשיו תראו, שוב, מבחינתי לדעתי זה פשט גמור. חלילה לך פעם שנייה. פעם שנייה, כי אני עכשיו אומר חלילה לך גם על הטענה השנייה. על הטענה הראשונה, ריבונו של עולם, חילול השם, אם אתה הורג את הצדיק בגלל הרשע, מבחינתי זה לא הגיוני לחלוטין. ושוב כבר אמרנו, הקדוש ברוך הוא מוריד את הכובע במרכאות ואומר, אתה צודק, אני הולך להציל את לוט. אבל עכשיו תשמעו את השענה השנייה, איזה אומץ. ואותה אני רוצה לברר היום בשיעור. חלילה לך. וזה הולך, אתם יודעים על מה? על הטענה השנייה. ריבונו של עולם, אם יש 50 צדיקים בתוך העיר, ואתה לא סולח לכל העיר בעבורם, דע לך, חלילה לך. השופט כל הארץ לא יעשה משפט. אני יודע שמה שאני אומר עכשיו הוא קשה להבנה, ואני ממש עקשן ללמוד את זה ככה. כי השופט כל הארץ לא יעשה משפט, כל כך מסתדר עם הטענה הראשונה. כבר אמרנו, לא הגיוני להרוג צדיק בגלל רשע. וזה מבחינתי חוסר צדק וחוסר משפט. אבל אברהם אבינו, גם אם אתה טוען בתעוזה רבה, שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא עכשיו לסלוח לכל העיר בגלל 50 הצדיקים, אל תגיד לי שאתה בא בשם הצדק והמשפט. זה קלאסי אברהם אבינו, אתה בטח בא בשם החסד. אתה בטח בא ואומר, ריבונו של עולם, כי רחם אב על בנים, כן תרחם השם עלינו, אמנם הם רשעים מנובלים, אבל תעשה טובה, תעשה ג'סטה מה שנקרא, ובעבור 50 תזכה את כולם. אבל איך אתה יכול להגיד לריבונו של עולם, שאם אתה לא סולח לכולם, זה חוסר צדק וחוסר משפט? בעיניי לפחות, הכי משפט בעולם צודק יהיה, שתציל את 50 צדיקים. ותחסל את כל הרשעים, רשעי סדום ועמורה. זה משפט. אתה רוצה לפנים משורת הדין? בוא דבר איתי. אבל אל תגיד לי, אברהם אבינו, שאם אני לא סולח לכל העיר, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, ושוב לעניות דעתי, זאת הקריאה הנכונה. כי יש פה שתי טענות שונות, וזה ברור, וההמשך של החלילה לך והחלילה לך, גם זה דיכוטומי לחלוטין, זה מפרק את זה לשני חלקים שונים. בואו תקראו אפילו רשי רגע אחד. אני יורד רגע אחד ברשותכם לרשי. תסתכלו, רשי אומר, עוד רגע ניכנס ל-50 וכולי, חלילה לך. רשי גם עצמו מבין שיש פה שני חלילה. החלילה לך הראשון זה, ואם תאמר לו יצילו הצדיקים את הרשעים, למה תמיד את הצדיקים? זאת הטענה הראשונה. חלילה לך, זה עדיין הטענה הראשונה. חולינו לך, יאמרו כך הוא אומנותו, שוטף הכל צדיקים ורשעים, כך עשית לדור המבול ולדור הפלגה. מה, אתה הורג גם את הצדיקים? זה מה שיודע אז הריבונו של עולם הזה? זאת האומנות שלו? לסחוף את כולם ולא לעשות צדק? אבל כל זה החלילה לך הראשון, אני יודע את זה, כי תשימו לב לדיבור המתחיל הבא, כדבר הזה. חלילה לך מעשות כדבר הזה להעמיד צדיק ורשע. ורק אחר כך רשי מביא את החלילה לך השני. חלילה לך, הערה מופלאה, מפחידה, תסבירו לי אותה. חלילה לך לעולם הבא. שמעתם מה אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא? אתם מבינים מה אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, חולינו לך, לא רק בעולם הזה. זה על הטענה הראשונה. אבל אם אתה לא תסלח לכל העיר בעבור 50 הצדיקים, זה חילול השם אפילו בעולם הבא. על מה אתה מדבר, אברהם אבינו? השופט כל הארץ ממשיך רשי, לשון תמיעה, וכי מישהו שופט לא יעשה משפט אמת, ריבונו של עולם, אברהם אבינו, מה זה משפט אמת אצלך? למה אצלך משפט אמת? זה לסלוח לכל העיר בגלל שיש 50 צדיקים, אבל זה 30 מיליון בעיר. אני לא יודע, אני סתם זורק מספר. זה 1,000, זה לא מעניין אותי, זה לא רלוונטי. למה זה כל כך משפט אמת לדעתך, לסלוח לכולם? ועוד לפני שאני אענה על זה, כי בזה אני רוצה להתרכז היום, מתחיל אברהם אבינו לעשות משחקי מספרים עם הקדוש ברוך הוא.
עכשיו, במתמטיקה אני לא מהמוצלחים ביותר, אבל אני זוכר שלמדנו על סדרות, נכון? יש סדרה חשבונית. ועכשיו אברהם אבינו מתחיל לרדת, והוא אומר, 50 צדיקים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תקשיב, ויאמר השם, אם אמצא וסדום 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם. אני רוצה שנקשיב טוב רגע אחד. קדוש ברוך הוא על שני הדברים מסכים עם אברהם, אבינו הסכמה מלאה. אתה אומר לא להרוג צדיק עם רשע, עליי כבר שלחתי שני מלאכים להציל את לוט. אתה צודק. אתה אומר שאם יש 50 צדיקים בתוך העיר, אני צריך לסלוח לכולם? אתה צודק. אתה צודק שזה משפט אמת, ואני תופס את הראש ואני אומר, טוב, אני לא מבין מה זה משפט אמת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם. אבל אברהם מבין שאין 50. אז הוא עובר הלאה, ותמיד כששואלים בבית ספר, נו, מה השלב הבא? תמיד אומרים 50, 40, 30, 20, 10. תסתכלו איך הסדרה החשבונית מתפרקת פה כבר בשלב השני. ויאמר אברהם ויאמר, הננה הועלתי לדבר אל השם, ואנוכי עפר ואפר, אולי יחסרון 50 הצדיקים 5. אתה שחית בחמישה את כל העיר? ויאמר, לא אשחית אם אמצא שם 45. מאיפה צץ המספר הזה 45? כי אחר כך זה מסתדר יופי. ויוסף עוד לדבר אליו, ויאמר, אולי ימצאו שם 40. ויאמר, לא יסב עברו 40. ויאמר, אל נאיחר להשם ואדברה, אולי ימצאו שם 30. ויאמר, לא יסב ימצא שם 30. וכולי, ויאמר, נאיננה, הועלתי לדבר אל השם, אולי ימצאו שם 20. ונעשה את זה מהר, ויאמר, לא אשחית בעבור 20. ויאמר, אל נאיחר להשם ואדברה אחר פעם, אולי ימצאו שם 10. ויאמר, לא אשחית בעבור 10, ופה אברהם מפסיק. וילך השם כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. כלומר, בסופו של דבר אברהם והקדוש ברוך הוא מגיעים להסכמה ברורה. שתי טענותיו של אברהם מתקבלות על ידי הקדוש ברוך הוא, אתה צודק בשניהם, רק מה? טכנית, אין את ה-50, אין את ה-45, אין את ה-40. אני רוצה לשאול שתי שאלות. א', כמו שאמרנו, אם הכל מסודר שם 50, 40, 30, 20, 10, מאיפה צץ 45? ב', למה שאברהם כבר לא ימשיך הלאה? ואם יש 9 צדיקים בתוך העיר? ואם יש 8? ואם יש צדיק אחד וכבר סגרנו שיש צדיק אחד, כי אתה מציל את לוט, למה לא להציל את כולם? חייבים רשי, אי אפשר ללמוד בלי רשי. ורשי אומר לנו, חבר'ה, המספרים האלה הם לא סתם מספרים. רשי נותן לנו פשוט את הנוסחה המתמטית, בואו נקרא אותו. אומר רשי, אולי יש 50 צדיקים, מדובר פה על 5 כרכים. 10 צדיקים לכל כרך וכרך, כי 5 מקומות יש. יש 5 ערים, אנחנו רוצים להציל את כל 5 הערים. אני מדבר על 10 אנשים. זה המספר של אברהם אבינו. ואותו אני רוצה להבין. לכן דרך אגב, ברגע שכבר מתחת ל-10, אברהם לא פונה לקדוש ברוך הוא. שגם את זה אני רוצה להבין. הרי אם הלוגיקה הלא מובנת שלך ושל הקדוש ברוך הוא היא שבגלל כמה בודדים אתה מציל את כולם, אז מאיפה זרקת את המספר 10? אבל כרגע זה הנוסחה המתמטית. אצל אברהם אבינו פחות מ-10 לא מבקשים. אני רוצה לדאוג שיש 10 בכל מקום, ואז, ואתה מסכים איתי ריבונו של עולם, אם אתה לא נושא לכל המקום בעבורם, אתה לא עושה משפט חלילה לך, אפילו לעולם הבא. למה? אבל תראו את החשבון. אז 50 צדיקים זה 10 לכל כרך. 30 או 40, רש"י יסביר בהמשך ואני אדלג אליו בגלל הזמן, אז אני לא יכול להציל 5 ערים, בוא נציל 4. לכן ביקשתי 40. עדיין באותו משתנה מתמטי, בסדר? 10 לכל כרך וכרך. לא מצאנו 40, בוא נציל 3 כרכים. 10 לכל אחד ואחד. לא הצלחנו למצוא 3, 30. נעשה 20, נציל 2 כרכים. לא הצלחנו, לפחות כרך אחד תציל, אם יש בו 10. ומאיפה 45? תחזיקו חזק. אומר רש"י, תסתכלו. רש"י, אם אמצא בסדום, אני קורא פה במה שהדגשתי, לכל הכרכים, ולפי שסדום הייתה מטרופולין וחשובה מכולם, תלה בה כתוב, לכן מדברים על סדום, אבל הכוונה היא לכל 5 כרכים. התשחית ב-5, והלא הן 9 לכל כרך. תקשיבו, ואתה צדיקו של עולם, תצטרף עמהם. שמעתם איך מצרפים למניין? וואלה, זה היה יכול לעזור לנו פיקס. הרבה פעמים אנחנו 9 אנשים, יש פה סטארט-אפ מטורף של אברהם אבינו. ריבונו של עולם מצטרף 10, צנטר. אנחנו עוד נגיע לזה, אבל שוב אברהם ממשיך עם 10. 10 איתך, 10 בלעדיך. למה 10?
מי מהעשרה האלה? מאיפה בכלל מגיע העשרה? אני מסכם את מה שראינו פה. ראינו פה שתי טענות של אברהם, התקפה קשה מאוד על חילול השם, ריבונו של עולם, אם אתה לא מקבל את מה שאני אומר. ריבונו של עולם לא מתווכח עם אברהם אבינו ומסכים איתו לחלוטין, ואברהם טענתו היא כדלהלן. אם יש עשרה צדיקים בתוך עיר, אפילו אם כל השאר רשעים, דין האמת הוא שאתה חייב לשאת לכל המקום בעבורם. דרך אגב, אם אין עשרה ויש תשעה, ריבונו של עולם, אתה מוזמן להצטרף. ואתה עשירי. אני חייב עשרה, ואז אתה חייב להסכים איתי. למה וכמה ואיך? מאיפה בכלל מגיעים העשרה האלה? תסתכלו במקור שש. הסיפור הזה, המציאות של מניין, זה גם המצאה מדהימה. מניין, מה זה מניין? עשרה. מינה למילי, שואלת הגמרא. הגמרא אומרת שיש כל מיני דברים שאי אפשר לעשות אם אין לך מניין. אתה לא יכול לקרוא בתורה אם אין לך מניין. אתה לא יכול להגיד ברכו אם אין לך מניין. אתה לא יכול להגיד קדיש אם אין לך מניין. מאיפה לומדים את זה? אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן. שלוש דקות של מדרש הלכתי. שימו לב, דאמר קרא, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ככה כתוב בתורה. כתוב בפסוק, ונקדשתי, איפה? בתוך בני ישראל. כל דבר שבקדושה לא יהיה פחות מעשרה. מאיפה הגעת לזה? שואלת הגמרא, מהי משמע? מאיפה, מהפסוק הזה, הגעת למסקנה שצריך עשרה לדבר שבקדושה? כתוב ונקדשתי, כתוב בני ישראל, אבל בני ישראל זה גם אתה ואני. מאיפה הגעת לעשרה? לימוד הלכתי קלאסי. דתני רבי חייא, אתיה, תוך, תוך. יש דבר שנקרא גזרה שווה. גזרה שווה בעצם זה אומר שאם יש לי מילה בספר בראשית X, ואותה מילה זהה בספר ויקרא X, אם קיבלתי במסורת מרבותיי, מותר לי לקחת את שני המקומות האלה וללמוד מאחד על השני. יופי. אז כתוב תוך תוך, איפה? כתיב הכה, כתוב פה ונקדשתי בתוך בני ישראל. וכתיב הטעם, היבדלו מתוך העדה הרעה הזאת. זה כתוב על עדת קורח. אז כתוב לי תוך ונקדשתי בתוך בני ישראל, כתוב לי היבדלו מתוך העדה, אז כמו שכתוב בקורח מתוך העדה, סימן שעדה אני יכול גם להשליך אותה על ונקדשתי בתוך בני ישראל. הכוונה היא בתוך עדה של בני ישראל. וכמה זה עדה? ממשיכה הגמרא. ואת היא העדה עדה. ויש גזרה שווה נוספת של עדה עדה, דכתיב הטעם עד מתי לעדה הרעה הזאת. תזכור את איפה זה כתוב? אצל המרגלים. קדוש ברוך הוא בכעס גדול פונה למרגלים ואומר, הם עדה רעה. כמובן שהקדוש ברוך הוא מדבר על מי? רק על עשרה מתוך 12. יהושע וכלב הם לא חלק מהסיפור. ממילא כשהקדוש ברוך הוא אומר, עד מתי לעדה הרעה הזאת, והוא מתכוון למרגלים, הוא מתכוון לכמה מרגלים? עשרה מרגלים? מה להלן עשרה? אף כאן עשרה? פלא מדהים. מאיפה למדנו שדבר שבקדושה צריך עשרה? מעדת קורח ומחטא המרגלים. שתי חבורות של פושעים בעם ישראל. גדולי עולם שפשעו. עשרת המרגלים, עדת קורח, מהם אני לומד שכדי להגיד קדיש אני צריך עשרה. ומהם רש"י לומד שאברהם רוצה לומר שאם יש עשרה אנשים יש פה עדה, ואם יש פה עדה, ריבונו של עולם, אתה צריך לסלוח לכולם. אם יש עדת צדיקים. מה זה כל הסיפור הזה? אברהם אבינו כבר אמרנו, כל חייו זה לעשות נפשות. לעשות נפשות כבר אמרנו. זה לתקן. לתקן כבר אמרנו. זה להאמין שתמיד אפשר לתקן. זה להאמין ביכולת שלך להיות טוב. אפילו אם אתה לא מאמין בזה. זה להאמין שלכל אחד יש פה מקום. אפילו אם אתה לא מאמין בזה, ואם אחרים אומרים לך שאין לך מקום. זה נקרא לתקן, כי לכל מקום יש את, לכל דבר יש את המקום שלו ויש את הסדר, כי כבר אמרנו שלתקן זה לסדר. עכשיו תקשיבו מה אומר אברהם אבינו. ברגע שיש
עדת ישראל, שיש קבוצה של עשרה, שדרך אגב אני אומר שוב בסוגריים מדהים, לומדים את זה מקורח ומהמרגלים. בטח גם להם אנחנו כבר חושבים שאין סיכוי, אבל גם הם יכולים לתקן. גם המרגלים שבגללם נתקענו 40 שנה במדבר, ועד היום יש בכייה לדורות, בטח אנחנו כבר לא מאמינים בהם. אברהם לגמרי מאמין בהם. בטח עדת קורח, שנבלעה חיה בתוך האדמה, ובטח אנחנו שומעים אותם, את בני קורח, אומרים משה אמת ותורתו אמת, ואנחנו בציניות אומרים, עכשיו נזכרתם? אברהם מאמין שאפשר לתקן. ואתה לוקח את הקבוצה הזאת שנקראת עדת ישראל. עשרה זה לא סתם מספר. עשרה זה כבר הופך את הדבר לציבוריות. יש פה מערכת חינוכית. אתם יודעים מה רוצה להגיד אברהם לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מסכים איתו? ריבונו של עולם, אם יש פה בעיר מערכת שדואגת לתקן ולחנך, אז כמו שאני מאמין שהם יתקנו את עצמם, גם אתה, ריבונו של עולם, חייב להאמין שהם יתקנו את עצמם. ואז אתה צריך לסלוח לכל העיר. כי יש פה עשרה אנשים שדואגים לדבר הזה. עשרה זה לא המספר 1, 2, 3, 4. עשרה זה יש פה בית ספר. יש פה מקום שמאמין באנשים, שגם כשהם מקולקלים הם יכולים לתקן. ואם אני מאמין בזה, ריבונו של עולם, אתה חייב להאמין בזה, ואם אתה לא מאמין בזה, אז זה משפט שקר. וזה לא משפט אמת. תראו הגדרה הלכתית מרתקת. הגמרא במסכת שבת, במסכת מגילה, סליחה, ותראו את ההגדרה של הרמב״ם, וכמה זה יסתדר לנו. הגמרא במסכת מגילה, לכל מיני נפקמינות הלכתיות, לא נשכנס לזה עכשיו, שואלת מה ההגדרה של עיר גדולה. אם הייתם שואלים אותי מה ההגדרה של עיר גדולה בתור תושב אור עקיבא, הייתי אומר לכם שחיפה זאת עיר גדולה, מודיעין זאת עיר גדולה, אור עקיבא זאת עיירה המקסימה. אבל בוא, מה שנקרא בעברית. עיירונת, בסדר? זה תלוי במספר האנשים, כמותית. תקשיבו, תשובה של הגמרא, זה לא יאומן, אנחנו פשוט חיים בסקלה אחרת, זה משהו אחר. איזו עיר גדולה? זה לא שאלה של כמות, זה לא שאלה שאתה אמור לקבל עכשיו תשובה של מספר. לא הבנו את השאלה כנראה. איזו עיר גדולה? כל שיש בה עשרה בטלנים. עכשיו בואו לא נהיה צינים, אני בטוח שכל אחד מאיתנו יגיד, טוב נו, יש במדינת ישראל עיר שאין בה עשרה בטלנים, או-ואה. עכשיו עם ה... כולם בטלנים, טוב? לא, לא, מה זה בטלנים? תקשיבו מה זה בטלנים. תקשיבו מה זה בטלנים. מסביר הרמב״ם. מה זה עשרה בטלנים? זה לא משהו עם קונוטציה שלילית, בכלל לא. הוא שיהיה בבית הכנסת עשרה אנשים, שאין להם מלאכה. אנחנו, אנשי העיר, אומרים להם, אל תלכו לעבוד. ומה אנחנו רוצים שתעשו? אלא צורכי הציבור ותלמוד תורה. מדהים. שמעתם מה זאת עיר גדולה בעם ישראל? עיר שיש שם מערכת חינוך שמבינה את האחריות הציבורית כלפי כל בני העיר. זאת עיר גדולה. פחות מכאן אומרת המשנה, הרי זה כפר. פחות מכאן, כלומר לצורך העניין זה גם יכול להיות שנחאי, זה כפר קטן. אור עקיבא לעומת זאת, זאת מטרופולין ענקית בעולם. כי יש בה עשרה בטלנים. אתם מבינים את ההגדרה? זאת עיר זה איפה שיש עשרה אנשים שיושבים בבית הכנסת וצורכי ציבור ותלמוד תורה עליהם. ושלא תטעו, בטח אתם חושבים שתלמוד תורה זה לשבת וללמוד תורה כל היום. אז בואו נמשיך עם הרמב״ם שיסביר לנו מה זה תלמוד תורה. תסתכלו מה אומר הרמב״ם על תלמוד תורה. תלמוד תורה, אומר הרמב״ם, הוא הציווי שנצטווינו ללמוד חוכמת התורה וללמדה. וזהו הנקרא תלמוד תורה. מי שחושב שתלמוד תורה זה להריץ דפים בשס לעצמו, לא קיים מצוות תלמוד תורה. אם תשאלו אותי מה המקור לתלמוד תורה, תראו את הרמב״ם, לא יאומן. והוא אומרו, ושיננתם לבניך. כלומר, כל מצוות התלמוד תורה זה בכלל ללמד תורה. אתם מבינים מי הם עשרה בטלנים? צורכי ציבור
ותלמוד תורה, וקביעותם בבית הכנסת. זה משהו קבוע. זה אבן היסוד של העיר. יש פה אנשים שבאים ללמד. וריבונו של עולם, אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, אם יש פה אנשים שבאים ללמד, ויש פה עשרה, אתה יכול להיות דרך אגב עשירי, אתה מצטרף איתם, אין בעיה, אני מסכים שתצטרף איתם, אז אוי ואבוי לך. חלילה לך לא רק פה בעולם הזה, בעולם הבא. אתה לא מאמין בתיקון? למה בראת העולם אם אתה לא מאמין בתיקון? כל הסיבה שבראת את העולם, אתה יודע למה? אתה אמרת. תקשיבו, אשר ברא אלוהים לעשות. ומסבירים לנו חכמנו, הוא ברא. אתה תתחיל לעשות. אתה תתחיל לתקן. תאמין שאפשר לתקן. ומשם מתחיל שנות התורה. מאברהם ועם הנפש שהוא ושרה עושים. ואם זה ככה, ריבונו של עולם, אם לא תעשה את זה, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אני כל כך מסכים איתך. Unfortunately, לצערי הרב, לא מצאתי עשרה. אין פה מערכת מסודרת של אמונה בתיקון האדם. ולכן אני נאלץ להחריב את סדום ועמורה, ואברהם סותם את הפה. וילך השם, ואברהם שב למקומו. אברהם לא משתולל בטענות חסרות שחר. אברהם אבינו בא לדבר לוגית. אתה ריבונו של עולם בראת העולם כדי שאנחנו נתקן אותו. ואם אתה עכשיו פה סוגר את סדום, למרות שאפשר לתקן אותה, זה סתירה פנימית שלך. אני רק רוצה לסיים עם הקור ששני דברים אני רוצה להעיר. א', לפני כמה וכמה שנים זכיתי להיות באורוגוואי, ושם חבר קרוב מאוד, תלמיד חכם גדול, הרב של אורוגוואי, הרב מוטי מערבי, אמר לי דבר נפלא על הפרשה הזאת. אני לא זוכר בשם מי הוא אמר את זה, אבל הוא אמר לי דבר נפלא, הוא אמר, תשים לב מה כתוב אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו כל פעם מדגיש, והקדוש ברוך הוא גם עונה לו ככה. והאמת היא שעכשיו אני שם לב, שלפי מה שלמדנו היום בגמרא במגילה, זה מסתדר נפלא. אברהם מבקש, האם יש 50 צדיקים בתוך העיר? ואם יש 45 בקרבה, בתוך העיר? הוא כל פעם חוזר על המילה בתוך, והקדוש ברוך הוא עונה לו אם אמצא 50 צדיקים בתוך העיר. וההדגשה היא שבתוך הכוונה היא, זה צדיקים לא מנותקים. זה צדיקים שמבינים את התפקיד הציבורי שלהם. זה צדיקים שרוצים לחבר לבבות. זה צדיקים כמו אברהם אבינו, שרוצים להודיע בדעתו של כל אחד ולשתול בליבו. זה שהם נמצאים והם לא בתוך, זה לא עוזר כלום. ועכשיו אני שם לב שבתוך זה המקור לעשרה. ונקדשתי בתוך בני ישראל. אז אם הם 50 צדיקים בתוך העיר, עליך לשאת לכל המקום. רק עם שאלה אחת נשארנו, ואני רוצה לסיים עם המקור הזה, ששמעתי לפני שנים מאבי. שאלנו, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה? מה, ריבונו של עולם, אתה מתנצל שאתה אומר לאברהם אבינו את מה שאתה הולך להגיד? תגיד חופשי. מה אתה מבקש אישור? רק לקרוא את החתם סופר שמופיע לפניכם, בלי שום צורך להסביר. חתם סופר מדהים. אבל צריך להחזיק חזק כשקוראים אותו. אומר החתם סופר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אני קורא את החתם סופר. תורה בזה, כי נפלט אהבת השם לאברהם אבינו עליו השלום. אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא אהב את אברהם אבינו? לא בגלל שהוא המונותאיסט הראשון. ולא בגלל שהוא הכיר את בוראו. אתם יודעים למה הוא אהב את אברהם אבינו? על שלימד דעת את העם וקרבם לעבודתו.
והיא שעמדה לו יותר מכל מעשה הטוב וזכות הנפש אשר היה לו לעצמו. אנחנו נקרא בסוף הפרשה על אברהם שעוקד את בנו. לא בגלל זה הקדוש ברוך הוא אוהב את אברהם. הוא אוהב את אברהם כי אברהם כל חייו מלמד. כי באמת, תחזיקו חזק, גם לפניו היו יחידי סגולה אשר ידעו את השם ודעת דרכיו יחפצו. ובאהבתו ישגו תמיד. אברהם הוא לא הראשון שכל כך כל כך מאמין בקדוש ברוך הוא, וכל הזמן מתעסק באהבת השם. הוא לא הראשון, כי באמת גם היו לפניו. מי לנו גדול מחנוך? חנוך זה הדוגמה הכי טובה שיש, אשר מעוצם תשוקתו ודביקותו בהשם נתפרדה חבילה עבדת ארבעה יסודות, חדל מהיות אדם ונתעלה להיות כאחד מצווה מרום במרום העומדים את פני המלך לשרתו. חנוך היה כל כך טהור שהגוף לא יכל להכיל את הקדושה. ואני אגיד עכשיו משפט בוטה. חנוך מול אברהם, איך אומרים בעברית לא יפה? חנוך שם את אברהם בכיס הקטן. בקרבתו להשם? בכיס הקטן. מפחיד, אבל תראו בפנים. ולא מצינו באברהם אבינו, אומר החתם סופר עליו השלום, שנזדקך אפרוריותו כל כך. לא ראינו אצל אברהם שהוא היה כזה טהור כמו חנוך. אבל עכשיו זאת הסיבה. אבל לא מצד פחיתות וחסרון נפשו לא הגיע אל המעלה הזאת. לא, צועק החתם סופר. כי אם אברהם אבינו עליו השלום היה עושה כאשר עשה חנוך, זוכרים מה אמרנו בתוך העיר? להתבודד עצמו מחברת בני אדם, התעלה גם הוא להיות ממלאכי אל. ואשר לא עשה כן הוא, כי יתבונן בחוכמתו, כי לא באלה חפץ השם. שישלים האדם את נפשו לבד, ואת אנשי דורו ישאיר אחריו תרבות אנשים חטאים ומכיסי השם. מדהים. אתם יודעים מה ההבדל בין חנוך לאברהם? אם אברהם היה רוצה, הוא היה מגיע למדרגה הרבה יותר גבוהה מחנוך. לא היה לו זמן לזה. הוא התעסק כל הזמן בחינוך, וכיוון שהוא התעסק כל הזמן בחינוך, הוא לא היה מספיק זמן בלהתבודד ולהתנתק מהחברה שיכולה להוריד אותך. ולכן אברהם לא ברמה של חנוך מבחינה רוחנית. אבל זאת הסיבה. הוא לא היה כמו חנוך, שחנוך התבודד, אומר החתם סופר, כמקרה אשר קרה לדורו של חנוך ודור המבול, וכל הדור נכחד. וחנוך מזדקך. הניסיון הזה לימד אותו את אברהם אבינו. תקשיבו את החתם סופר, כי טוב לאדם, פשוט משפטים מדהימים, למעט בהשלמת נפשו. למען הרבות כבוד השם, למעט את מורדיו ולהרבות עבדיו ויודעיו. תמסור את הנפש. אז תתבודד פחות, ותהיה יותר בתוך העיר, ותתחבר יותר לאנשי המקום, ותקימו חבורות שיוכלו לתקן ולהאמין בתיקון. כי מה ייתן ומה יוסיף האדם, תשמעו משפט, אם יוסיף מלאך אחד על אלפי רבבות מלאכי מעלה. הלו השם בורא וממציא כהנה וכהנה חדשים לבקרים. מלאכים לא חסר לקדוש ברוך הוא, יש לו ימבה. אבל בני אדם שמאמינים בבני אדם, בני אדם שמאמינים בלתקן ולחנך, זה חסר. כי לא נמצא בשום נביא ההתבוננות שהתבונן השם תחילה אם ראוי להציל עליו הנבואה מצד כישרון מעשיו, מה שנמצא באברהם אבינו עליו השלום, פה הוא מנסה לענות על השאלה, שהתבונן השם למור המחסה אני מאברהם, והתבוננות הזו למה? שואל החתם סופר את השאלה שלנו, למה הקדוש ברוך הוא מתנצל לפני שהוא מספר לאברהם אבינו? תקשיבו טוב, אני אגיד בעל פה ואז נקרא בחתם סופר, כי באמת מצד דרגת הנבואה, אברהם אבינו לא הגיע לקרסוליים של נביאנו. שמעתם? ולכן כשהקדוש ברוך הוא הולך לדבר עם ישעיה הנביא, הוא לא צריך להתנצל. אבל אצל אברהם אבינו, שדרגתו הנבואית לא הייתה כמו אצל ישעיהו, יכול השואל לשאול, למה אתה מספר לאברהם? הרי הוא לא בדרגת נביא כל כך גדולה, אבל אתם יודעים למה אומרת התורה? לכן נראה לעניות דעתי. בוודאי, היא היה אברהם אבינו עליו השלום במדרגת הנבואה שהתגלה אליו דבר משפט אשר יעשה באומה או באור פלוני, לא ימנע ממנו הנבואה, כמו שנגלה לישעיה, ירמיה ויחזקאל, אבל אברהם אבינו עליו השלום, אם החתם סופר לא היה אומר את זה, לא היינו מעיזים לומר, באמת לא הגיע אל מדרגת נבואה כזו. למה? כי לא היה לו פנאי להתבודד עצמו במחשבתו, ולקשר נפשו במדרגת נבואה כזאת. ולמה? אפשר לבכות מהמשפט הזה. לפי שהיה מוטרד תמיד,
בלימוד התלמידים. והיה דעתו מעורב בין הבריות להכניסם תחת כנפי השכינה, ועל שיתנועי הנפשות תמיד להתעסק עם קצרי דעת כאלו, לא נשאר לו פנאי להתבודד מחשבותיו לנבואה זו. ולכן אני לא אמור לספר לו. מכל מקום, מסיים החתם סופר, לא ייתכן לחסות ממנו דבר, כי אין חסרון בשלמות נפשו, וכל מיעוט הכנתו לנבואה הוא רק על ידי שהוא מטריד את עצמו לכבודי. איזאת הגדרה מבילה. אתם מבינים מה זה בן אדם שרוצה עכשיו למסור את הנפש, כי הוא מאמין שאנחנו יכולים לתקן. אתם מבינים איך הקדוש ברוך הוא קורא לו? אתה מטריד את עצמך לכבודי. אנחנו יכולים להגיד אחד לשני, לא רוצה להטריד אותך. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אבינו, תודה רבה שאני מטריד אותך. ואני יודע שאני מטריד אותך. כי אתה כל הזמן מתעסק בללמד תלמידים, ולכן אתה ממעט בהשלמת עצמך, למען הרבות בכבודי. תודה רבה. ולמעני אתה משליך נפשו מנגד וגוזל ממנה מעלת הנבואה, אם כן לא ייתכן שצדיק הזה יפסיד על ידי עבודתו באהבתו אותי. וזה פירוש הפסוק, אמר השם יתברך, המחסה אני מאברהם, הייתכן שיחסה מאברהם את אשר אני עושה? הלא ידעתיו כי כל מיעוט הכנתו לנבואה ולמען אשר יצווה את ביתו ואת בניו אחריו ושמרו דרך השם. אם זאת ההקדמה, לפני תחילת הסיפור של סדום, בא הקדוש ברוך הוא ואומר על אברהם, הרי כל חייו הוא מאמין בתיקון עולם ובתיקון האדם. עכשיו כל כך ברור לנו מה התגובה של אברהם אבינו. פונה אברהם אבינו ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אחרי הקדמה כזאת שהקדמת לי, שאתה באמת מסכים כמה אני צריך להאמין בתיקון אדם ובתיקון עולם, אז אני אומר לך את המשפט הבא. אם אתה לא תיסע לכל המקום, אם יש לנו 10 צדיקים בעיר, אז אתה מחלל שם שמיים. לא פה, בעולם הבא. השופט כל הארץ לא יעשה משפט. איזה משפט יש לנו? המשפט שלנו הוא שאנחנו מאמינים בתיקון האדם. המשפט שלנו שאנחנו מאמינים שאם יש חבורה שעוסקת בחינוך, אז גם אם מסביב יש רשעים כמו סדום, אסור להפוך את העיר. כי העיר הזאת עוד תזכה לתקן את עצמה. זה נכון, לעניות דעתי, גם בתוכנו פנימה. אם אני לא טועה ובזה אני מסיים, ראיתי בשפת אמת, שהשפת אמת אומר 50 צדיקים בתוך העיר. כל אחד מאיתנו הוא עיר קטנה. ולפעמים האדם חושב לעצמו, אני כזה מקולקל. תסתכל בתוך. אתה תמצא שם 10 צדיקים. אתה תמצא שם 10 מעשים טובים שעשית. אתה מבין כמה שאתה טוב? עכשיו תתרומם. עכשיו תתחיל לתקן. תתחיל לעשות, לעשות נפשות. זאת התורה שלנו. את התורה לא קיבלנו בהר סיני. את התורה התחלנו לקבל עם אברהם אבינו, עד שהגענו לשיא במעמד הר סיני. בעזרת השם שנזכה לעשות ולתקן. עד כאן. ערב טוב.